שלום, יום טוב ושלום אדם. שלום אדם, שלום אורי. אנחנו דיברנו על זה בסוף השיחה הקודמת, שאנחנו היום נדבר במפורט על תפקוד האוגדה שעליה פיקדת 880 במלחמת לבנון הראשונה, מבצע שיש כאלה שקוראים לזה עד היום, כמו פצי ידידי, מלחמת שלום הגליל. אני קורא לזה מלחמת לבנון הראשונה, אבל מוכן שאחרים יקראו איך שרוצים. בכל מקרה, החלטנו שנדבר על תפקוד האוגדה שלך, מגיוסה, כי בפרוץ המלחמה היא לא הייתה מגויסת. בבקשה, יום. אוקיי. המלחמה, כזכור, התחילה ב-6 ביוני, כמדומני. יום ראשון, בכל אופן. יום ראשון. האוגדה לא הייתה מתוכננת למבצע, היו תוכניות, כל מיני תוכניות מגירה, מה שנקרא, אתם זוכרים בשמות שהתפרסמו אחרי זה, אורנים קטן, אורנים גדול, גרסאות שונות. ולמבצע, כפי שהוא התגבש, האוגדה לא שותפה. היו לנו חלק מתוכניות של מבצעים אחרים, לא אלה. האוגדה הייתה אוגדה מתכלית, זאת אומרת, היא עתודת מתכל להתערבות בגזרות השונות. סמל האוגדה הוא עין כזו עם שני חיצים, אומרים על שם גבי אמיר שהיה מייסד החטיבה, אבל האמת היא שזה מייסד האוגדה, לא אחת. האוגדה, סליחה. מראה חיצים, אולי אדם ישים אחרי זה את הטאג, זה חצי מינה וחצי מולה, בקיצור, שיכולה לפעול בזירות השונות. כן. ממה הייתה מורכבת? האוגדה הייתה מורכבת משלוש חטיבות טנקים מלאות, מספרם 645. שמי המפקד שלה? המפקד שלה, אלוף משנה עורך דין אמציה אטלס. החטיבה השנייה היא 656, בפיקוד אלוף משנה חגי גולן. והחטיבה השלישית, 767, בפיקוד אלוף משנה חיים קץ, אח של עמוס קץ. ואיזה טנקים היו לכם? הטנקים שהיו לנו הם, חוץ מחטיבה של חגי, שהייתה מגח 5, זאת אומרת, היו לה טנקי, מה שאנחנו קוראים מגח 3, זאת אומרת, M48, A3, בצהל, אבל אלה אמריקאים, כמו אורגינליים. אז זה כאילו M48A5. קחו לזה מגח 5, זו החטיבה היחידה בצהל שהייתה כזו. כן. זה דומה לטנקים שלנו, אבל מבנה התובה קצת שונה. ויתר החטיבות הם מגח 3. הם M60, M48A3. זה אותם טנקים שאתה בתחילה... אותם טנקים שהיו לי... בגרמניה התאמנת עליהם. לא, בגרמניה התאמנו על ורסיה אחרת, אבל אותם טנקים שהיו לי ביום הכיפורים. כן. קצת היו מיגונים וכל מיני דברים אחרים שלא היו, אז ביום הכיפורים. כן. והיה אגד ארטילרי מלא, גם כן עם שלושה גדודי רוכב וגדוד מרגמות כבדות. מי פיקד עליו? אלוף משנה גונן פרנקו. המחמטים היו על שרמנים, נכון? על שרמן, כן. המחנות היו באזור... אני מבין שחרמש לא היה לכם. לא, היו פלוגות חרמש בתוך הגדודים. לא היה גדודי חרמש. ולא חיר. כן. הייתה חטיבה חבירה, לתכנונים מסוימים, חטיבת הצנחנים 525, חטיבת הצנחנים הדרומית. כן. שמי פיקד עליה? שהגיע אלינו במלחמה, נדבר על זה. מי פיקד עליה? פיקד עליה, איך קוראים לבחור מעילות, נו? תכף נזכר. אוקיי. הנה אדם כבר מסתכל בוויקיפדיה. הלמן, דובי הלמן, דובי הלמן. דובי אלמן, כן. אוקיי. Okay. עכשיו, כל הימ"חים היו באזור חסה, ג'וליס,
חצור, במרחב הזה. כן. אגב, מפקדת האוגדה ישבה בחסה, באותו מקום שהייתי חייל בפלוגה, בגדוד 82 בזמנו. כן. התהפכו הדברים. כשאתה אומר חסה, אתה מתכוון על עד קיבוץ ניצנים. נכון. עד גבעה 69, מוכרת לך מלחמת העצמאות. בטח. התחיל המבצע, ואנחנו לא שייכים לעניין, אבל היה לנו רשת טלפונים כזו של אספתי את המחתים, כל מחת אסף את המגדים שלו, ונסענו לצפון לראות מה קורה. ביום שני. המבצע בחיתוליו ומתנהל לאט מאוד בגזרה, נסענו לגזרה המזרחית. כן. באמת. מפקדת הגייס עוד לא נכנסה לפעולה. ישבה באזור מסגב עם, כמדומני. הלכתי גם לפגש את יאנוש מפקד הגייס, ככה להבין מה קורה, ומדברים על המבצע, משהו נגד המחבלים, וזה הולך מאוד לאט, כי אפילו בהתחלה בגזרה המזרחית רק את אוגדה 252, שלב הראשון. אחרי זה הכניסו גם את אוגדה 90, אבל השלב הראשון הוא רק 252. נדמה לי שיש הבדל של טקט של יום, עד שמכניסים את 90. כן. אבל בינתיים, בכל אופן, הגייס עדיין לא פעיל. ועשינו סיבוב, שהתרשמנו קצת מה קורה, וחזרנו. ביום רביעי קוראים לי לתדריך אצל משה בריל, שהוא מפקד הגייס ברמת הגולן. הגייס שלו פיקד על רמת הגולן. ועוד הוא מסביר לי מה משימות צפויות אם יגייסו אותנו לרמת הגולה, ומודיעים לי שמגייסים את האוגדה. כן. זאת אומרת, אני ברמת הגולן, מודיעים שמגייסים את האוגדה. חזרתי חזרה לימחים, ולא היה לי סגן, תפסתי חבר משה פלד שהיה מדריך בקורס מפיים, אלוף משנה משה פלד, ומיניתי אותו לסגן מפקד האוגדה. מה אמרו לך? למה מגייסים אתכם? לא ברור. מגייסים ופקודות יהיו בהמשך. אוקיי. עכשיו, האוגדה מתחילה להתגייס. התקשרתי לאורי סגי, כי ניתנה התראה כבר שהולכים כבר להעלות אותנו לצפון. לא להישאר בימח כמו שנאמר בהתחלה, אלא להעלות צפון. כן. ואז התקשרתי לאורי סגי, שהיה ראש חטיבת המבצעים, ושאלתי אותו מה המשימות הצפויות. אומר, אני עוד לא יודע, אבל יש מגע עם הכוחות הסורים, וכנראה בגלל זה אישרנו לגייס את האוגדה. אז אמרתי, אז תארגן לי בבקשה מטוס או הליקופטר, אני רוצה לקחת את המטה לטוס לאלוף הפיקוד כדי לקבל משימות צפויות, אני לא צריך להמתין עם השיירות האלה של אלפי כלי רכב כדי להגיע ואז לקבל את המשימות. צריך לדעת לפני כן מה רוצים איתנו. ועכשיו המחזה הוא מעניין ביותר. אנחנו מגיעים למטוס קל, סידרו לנו בחצור על יד האוגדה, וטסנו, לקחתי את הקצין אג"ם, קמן, ארטילריה והקצין הסיוע האווירי, יובל אפרת ז"ל, טייס, שהיה קצין הסיוע האווירי שלנו. זה הבחור ש הוציא את מופז עם סיירת הצנחנים ביום הכיפורים מהמערב לעיראקים, על הכביש בין דמשק לעיראק. מכיר את הסיפור? בטח.
אוקיי, זה היה בחור. שקיבל פקודה לא, לא לחלץ, ובכל זאת בניגוד נכון. לפקודה הלך לחלץ, ועוד המסוק נפגע ובכל זאת הצליח לחלץ. נכון, זה מפקד, זה קצין הסיור שלי, יובל אפרד. הוא נפטר כן. לפני כמה שנים. ואנחנו מגיעים לפיקוד, ויושבים בכנען, מפקדת הפיקוד, דילגו לשם, כי מפקדת הפיקוד הייתה עדיין בנצרת. כן. וחדר קטן, מלא שם, יש שולחן של ישבו, יושבים שר הביטחון, אריק שרון, והרמטכ"ל רפול, ואלוף הפיקוד, אמיר דרורי, כולם כבר לא איתנו, מסביב כל מיני יועצים, וזו תקופה עוד שישנו, והכל אפוף באשן. ואני מגיע ושואל, סליחה, אני אוגדה 880, לאן אתה רוצה אותנו? מה המשימות הצפויות? אמיר אומר, אמיר דרורי, תחכה רגע. הם עסוקים בדיוק בניהול איזה קרב, אתה מבין? כמו ניהול של איזה חפק של גדוד, זה מפקדת פיקוד. לא מפקדת פיקוד, מפקדת חזית. חזית! אוקיי. ועובר זמן עוד זמן, אני מתקרב, ואומר לו, אמיר, לאן אתה רוצה אותנו? ואז אריק שרון מסתובב אליו ואומר לו, אמיר, נו, תגיד. הבנתי שהמנהל הלחימה זה אריק שרון. בוודאי. עכשיו, הוא שר הביטחון, הוא לא רמטכ"ל, הוא לא מפקד החזית. אבל הוא היה רמטכ"ל על. הוא רמטכ"ל על. אז אמיר חושב, אמרתי לו, תגיד לי רק, תראה, המצב הוא כזה, אמרתי לו, אמיר, תקשיב רגע. ראש האוגדה נמצא באחיהוד, צומת אחיהוד, ליד שפרעם. כן. הזנב מגיע עכשיו לבית ליד. כן. בסדר? יש חטיבה אחת על רכבת לנהריה, ויש גם חלק מחטיבה שנוסע דרך הביקה כהטעיה מול הירדנים. והיתר במובילים בציר המרכזי. הכל בדממת רדיו, מקושרים על ידי רצים של אופנוע, משטרה צבאית. וגם יש נקודות פיקוח כאלה בכביש, מתחברים לטלפון, ובחדרה זה עובר מפיקוד המרכז לפיקוד הצפון. בעיות, בקיצור. אז הוא מסתכל עליי, הייתי שלא בדיוק הבין את הסיפור. אני אומר לו, אמיר, לאן? לגזרה מזרחית, לגזרה מרכזית, לרמת הגולן, לאן צריך אותנו? מפוצל, ביחד. חושב, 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 אומר, אזור קריית שמונה. אוקיי, אמרתי את הלוגיסטיקה, אני כבר אסגור עם אנשי הלוגיסטיקה. יצאתי החוצה, קצין הלוגיסטיקה הפיקודי היה בחור בשם יוסי פרי, וסייע בידו רמי דוטן, קצין לוגיסטיקה ראשי. ואז אני אומר לו, תשמע, אתם רוצים, קריית שמונה, זה סגור, אני רוצה סגירה מכל האזור, זה אוגדה מלאה, אני צריך שטחים, שיסגרו את כל הכבישים, ויתנו לנו לפרוק כמו שצריך, אנחנו רוצים לארח בכמה אזורים, כדי שנהיה מוכנים. טוב, הכל יהיה בסדר, כמובן היה בלגן, לא כל כך בסדר, וקבעתי עם המחתים, בשעה מסוימת, לא חשוב איפה הם נמצאים, בתחנת הדלק בראש פינה. כי אמרתי, דממת רע, אסור לדבר, לא בטלפון, לא בכלום. גם אין סולולרי אז, כזה, כמו היום. והגיעו המחתים באמת לצומת, לראש פינה. אמרתי, עכשיו יגיעו הכוחות לפרוק. נתתי לכל חטיבה באיזה גזרה הוא יפרוס, ואנחנו ניפגש ליד מגרש הכדורגל בראש פינה, בקריית שמונה, שם יהיה תדריך, אולי אני אשמע בדיוק מה המשימות. בינתיים תלמדו את הצירים של לבנון. גזרה מזרחית. זה מה שאני יכול להגיד כרגע, לא יודע המשימות. טוב,
ונסעתי ליאנוש לראות מה הגייס רוצה, כי הבנתי שיפעילו עכשיו את הגייס, אם מביאים גם אוגדה. טוב, המשימות עוד לא ברורות, אבל כללית אמר, כנראה שתופעל בגזרה המזרחית, ואוקיי. הקמן לוקח אינפורמציות כמה שהוא יכול, צריך להבין שמבחינת המודיעין, הגייס הוא לא תווך שנותן מודיעין, הוא תווך ביניים, יש מודיעין בפיקוד ויש מודיעין באוגדה. לגייס אין מודיעין משלו. הוא צריך לשאוב את הכל מה שיש מהפיקוד. וגם מהאוגדה. ומהאוגדה, אבל האוגדה עוד לא פרוסה, עוד אין לי את כל האמצעים של האוגדה, התצפיות. יש שתי האוגדות שבפנים, שאפשר... כן, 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 זה הוא שואב, הוא מתחיל לדבר איתם, כן. מתחיל לאסוף, איסוף. עכשיו, והיה לי חידוש שהיה אוגדה ניסיונית, היה לי פקס בנגמש המודיעין, שבו הוא קיבל כל הזמן תמונת מודיעין. זה היה משהו חדשני ביותר, ניסו את זה לאוגדה שלנו. תגיד לי, כמה שידוע לי, במלחמת לבנון הראשונה, גם היו מזלטים של גדודי מודיעין. לא, לא אצלנו, לא, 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 לא מזלטים. היו גם מזלטים אז. לנו לא. אצלכם לא. אני זוכר שאצל האוגדה של מנחם עינן היה מזלט, ואז דיברו על זה. יכול להיות, לנו לא היה. כן. אבל היה לי, בגלל שהיה לי קשרים עם רפאל, וקצין האגם שלי, חזי, היה לפני כן מהנדס ברפאל, אז בכניסה, בקריית שמונה, חיכה לנו תצפית, משקפת טרמית, שהייתה בניסוי ברפאל, תנסו את זה במלחמה. כן. קראו לזה, אז היה לו קוד, מדרון אדום. מדרון אדום. מדרון אדום. כן. זה היה מכשיר שעבר עם בקבוקי חנקן נוזליק, חנקן כאלה? כן, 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 כן. מונסטר. אבל היה לנו אחד כזה. נתתי את זה למגד המודיעין האוגדתי, כך יהיה לך צעצוע. ועובר הזמן, מתחילים, עכשיו תבינו שעכשיו תראו לכם אזור ביליד, בפעתי קריית שמונה, ומתחילים המובילים לפרוק את הכלים, טנקים ונגמשים, ובסדר התנועה שקבעתי, עוד היה לנו תרגיל גיוס איזה חודש חודשיים לפני המלחמה, ומהלקחים שלו אני קבעתי שחפק האוגדה יוצא עם הגדוד הראשון של, של החטיבה הראשונה. שיהיה. לא יודע למה, שיהיה. ובאמת, איך הגדוד הראשון פורק, ונגמשים שמפקדת האוגדה פורקים גם שם. אז יש כבר נגמשים, יש קשר, אפשר להתחיל לעבוד. כוחות כמעט ואין, מתחילים לפרוק. ואז בשלב מסוים מתקשר אהוד ברק, שהוא סגן מפקד הגייס, ושואל, אתה מוכן לתנועה? אבל זה מדובר אני... כבר, מדובר על יום חמישי כבר. עכשיו אנחנו ביום חמישי... בערב. בצהריים. לא בערב. אחר הצהריים. אחר הצהריים. עוד לא בערב. אנחנו גויסנו ביום רביעי בערב, גיוס, תנועה, אנחנו עכשיו ביום חמישי אחר הצהריים. כן. עכשיו, הוא, אחרי כמה פעמים שהוא פונה שוב, אני מבין שיש איזה מצוקה. אני מנסה להבין, לשחק על רשתות הקשר. רגע, אבל הוא פונה אליך, זאת אומרת, הכפיפו אותך כבר לגייס. הכפיפו אותי לגייס. ואהוד ברק, שיאנוש הסתלק, אז הוא היה, קיבל את הפיקוד, הוא בעצם מפקד שלך. כן. לא, יאנוש, אני חושב, עוד היה שם. יאנוש היה, כי אחרי זה יאנוש דיבר איתי. יאנוש עוד היה, עוד לא עזר. כן. אבל הוא מתקשר בתור סגן מפקד האוגדה, אם אנחנו כבר מוכנים. סגן מפקד הגייס. הגייס, סליחה. עכשיו, אחרי כמה זמן, הוא מתקשר, והטון, אני מכיר את אהוד ברק היטב, והטון נהיה יותר לחוץ, ואיש שהוא לא לחוץ. ואומר לי, אז מה? אתה לא רוצה להשתתף בלחימה או משהו כזה, מין סרקסטי כזה. כן. אז אמרתי לו, אני מוכן. מה זה מוכן? תגיד לי, נכון
גויסתם יום קודם, אבל האם הייתם כבר, אפשר להגיד, מאורגנים ללחימה, או שעדיין... מה זה מאורגנים ללחימה? אני שואל אותך. האוגדה הייתה בכושר... האוגדה שיוצאת מימח, אז הימחים היו עם התחמושת, עם הכל בפנים, היא אמורה לצאת ולהיכנס ללחימה. וכל האוגדה כבר הגיעה לצפון? לא, מה פתאום? או, אז לא הייתם מוכנים, אם האוגדה לא הייתה. לא, עכשיו, מה אני אמר, למה אמרתי כן? הפריקה לוקחת זמן. ראיתי שאנחנו הולכים לנוע כמעט על ציר אחד, פלוס מינוס. ציר מיכה. ציר מיכה. ויש כוחות גם לפנינו. יש שם אוגדה 252 ואוגדה 90. והיו עוד כוחות שאחרי זה נתקלנו בהם. למשל, הטילי חביב האלה. כן. אתם יצאתם מהחסנה יבשה? כן. אוקיי. כן, כן, הכל. ולא היו שום תקלות אגב. לא, אין. יוצא מן הכלל. שום תקלות. עכשיו, היה עוד ציר שם, לא ציר אדמה, אדמה 30, מה שהיה בזמנו שם, כל הקומפלקס הזה של ה... זה אותו דבר, זה מתחבר, כן. כן. ואחר כך, וחשבתי, אז תוך כדי זה, היתר הצטברו. ואמרתי, אנחנו עכשיו נעים, קבעתי את סדר התנועה, החטיבה של המציה הראשונה, ואחרי זה החטיבה של חגי, ואחר כך החטיבה של חיים קרץ. שאלה, היא ייקח הכי הרבה זמן להגיע, כי יהיו לה גדודים, שני גדודים על הרכבת בנהריה. תגיד לי, אתה ידעת שציר מיכה, זאת אומרת, הציר המרכזי, הוא פקוק? לא, לא ידעתי. לא, כשהתחלתי להיכנס, לא. אחר כך נתקלנו בגשרים המפוצצים וכו'. פיצצו גשרים שם. החטיבה שירדה מהרכבת, איך היא חברה מאזור נהריה? ממובילים, סבבים מנהריה אלינו. גם כן, על ידי פקודות, על ידי משטרה צבאית עם אופנוע. בקיצור, לאט לאט הצטברה כל האוגדה. והחלטתי שהאגד התחזוקה, בגלל שהבנתי שיש פה המון כוחות, לא צריך אותו בשלב הזה, שיחכה מימח שלו היה בחצור, שיהיה שם מוכן לתנועה, וינוע רק שאנחנו נודיע לו. לא צריך אותו עכשיו. חצור הגלילית. מה? בחצור הגלילית. לא חצור הגלילית. בדרום? קיבוץ חצור, כן. לא דרום, זה מרכז, זה גדרה. כן. וככה היה. עכשיו, בשלב מסוים, עכשיו כבר אנחנו לילה, אנחנו נעים בלילה. אל איזה שעה אתה מדבר לילה? שמונה, משהו כזה. כן. בלילה, היה שני דברים. של כמעט ותקריות. אחד, נתקלנו בגדוד של החביב, זה הטילים על גבי שרמנים, שלא ידענו שהם שם, והם גם לא ידעו, ומי נתן להם את הרוע, השד יודע, והם פתאום כמעט והשמדנו אותם. ברגע האחרון הבנו שזה משהו שלנו. טוב, מי שנתן להם את הרוע זה מזרחי. כן. הוא היה איזה מין יועץ לענייני ארטילריה. אבל הוא יועץ עצמאי, הוא מפעיל לפי ראות עיניו. ככה. לטוב ולרע. ככה צהל תפקד, נו. כן. עכשיו, ודבר שני, היה כמעט חטיבה 7 התחילה להכניס דרגים, וכמעט היה ירי בינינו בין חטיבה 7, שהשתמשו בסימנים ש... שהכניסו בשריון לפני שנים, ירי ערוץ חירום חשם, וזיקוקים, ועצרנו תקרית, ששני הצדדים הבינו שזה כוחותינו, אבל זה כמעט היה. זה קורה באזור צפוף, שיש בו הרבה כוחות. כן. עכשיו, ההכנסה כמובן הייתה בגלל המגע עם הצבא הסורי, והמחשבה
ועכשיו יאנוש נכנס ונותן פקודות. אני אומר, 8, 9, אני לא זוכר מתי. שעם שחר, המשימה שלנו היא לעבור את אוגדה 90, ולמעשה להמשיך לכיוון כביש פירוט דמשק. זה הוא נתן לך את הפקודה בשעה 8-9. משהו כזה, כן. עוד לפני שהתחיל כל עניין סולטן יעקב. כן, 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 לפני, הכל לפני. כן. עכשיו, תגיד לי, אני רוצה פה להגיד לך משהו. מתוך המחקרים שלי בנושא הזה, כן. הבנתי שלמה הכניסו אתכם, הכניסו אתכם כי לאוגדה 90 כבר לא היה, נגיד, אספקה, תחמושת וכולי, והתקשו לספק להם, אז במקום לספק להם הכניסו אוגדה שהיה בה את כל התחמושת. האם קודם כל זה מה שאתה יודע שהיה? אני לא יודע אם זה כל הסיפור, כי אפשר להגיע עם דלק ותחמושת, עובדה שלחטיבה 7 סיפקו, ולחטיבה 14 סיפקו, ול-401 סיפקו, לא יודע. אבל אני מבין שרצו עוד כוח אוגדה שתיכנס חדשה, ותעשה ניצול להצלחה לכיוון כביש בירות דמשק. עכשיו... על איזה ציר? על ציר מיכה. כן, רגע. זה לא רק על ציר, זה צריך להתפרט. זה המפה של המלחמה. כן. אתם רואים שזה כבר דור מנוילן. זה לא, זה אלימינציה. כן. הציר הראשי הוא ציר מיכה. זאת אומרת, אתם מתפרסים גם על אותה גזרה שאימנואל סקל פעל בה. אימנואל סקל יותר ימינה, מורדות החרמון. צריך להבין שאנחנו ממערב לחרמון, מערב וצפון מערב לחרמון. כן. אז אימנואל פועל, אם נעשה אילוסטרציה, בשולי החרמון, אוגדה 90 על רכס ערבה, שזה צד לכיוון אגם קרון, יותר מערבה, ואנחנו במרכז. כן. זה בערך התוכנית. אבל אתם צריכים להיכנס אתם צריכים להיכנס לצומת טובלנו, בשביל להמשיך. כן, כן, כן. זה לא רק הצומת, זה כל האזור. זה אחרי זה... כל האזור. כן. עכשיו, המשימה הזו היא עם שחר, לא בלילה. כן. ולצורך העניין, אני צריך לעבור את, את, את חטיבה, חטיבה של מיקי שחר שנמצאת, היא הקדמית של אוגדה 90 באזור. כן. חטיבה, לא זוכר את מספרה. אוקיי. איזה כוח נע עכשיו... בציר? איזה כוח נע בציר, זאת אומרת, מערבית לקרון, הרי מערבית לקרון יש ציר שהולך ממש... זה כוח יוסי, זה עוד כוח. יוסי פלד. יוסי פלד. זה כוח נוסף. שהוא לא הוגדר, יש שם את חטיבת הנונטט, ויש לו גדוד טנקים. לאוגדה 90 יש חטיבת צנחנים של נחמיה תמרי, ויש לו 3 חטיבות טנקים. כן. עכשיו, אז אני נותן איזה תדריך כללי למחתים, והכמן מוציא לי מהפקס, מהנגמש, סרטוט של ההיערכות של הסורים. עכשיו, אני שוב במאמר מוסגר, כל האזור הזה שאחר כך אנחנו נדבר עליו, של סולטן יעקב, זה אזור עם חפור, מבוצר, של חטיבה 58. הסורית. ממוקנת. הסורית. סורית, כן. חטיבה נונטט. חטיבה ממוקנת. ממוקנת. מתוגברת בדוד נונטט. עכשיו, כל הזה נמצא, אני רואה... הם היו מתוגברים ביחידות קומנדו. גם בקומנדו, כן. עכשיו... הסיפור פה
הולך ונהיה מורכב, כי אתה מכין תוכניות, איך אתה עובר הלאה, ואיזה, וכל חטיבה איזה משימה תקבל. ואומרים לי להעביר גם גדוד אחד לאוגדה 252, לחטיבה 7. כן, של איתן... גדוד של אלישה שפירה, מחטיבה של חיים כץ, הולך... חטיבה של איתן קאולי. הולך לאיתן קאולי. והוא עושה עבודה מאוד יפה באגף שם של... של, האוגד... של החטיבה שלהם. ובשלב מסוים, אז יאנוש כנראה נסע לפיקוד, ואיפשהו ב-12 או 1 בלילה, אני לא זוכר, המשימה משתנה. כנראה יודעים כבר שהולכת להיכנס הפסקת אש. והמשימה משתנה ממעבר ותקיפה להגנה. כי היה מידע שאיזו אוגדה סורית מתקדמת מ... דיוויזיה מספר 1. כן. דיוויזיה מספר 1. אבל לדעתי כבר הם מתחילים לדבר שם על הפסקת אש. אנחנו לא יודעים את זה, כן? כן. אוקיי, זה שינוי. ולצורך הדבר הזה אני אקבל גם תף פי את, את החטיבה של מיקי. מיקי סווט. מיקי סווט. כשאתה מתחיל לחשוב שהם מדברים על הפסקת אש, מה המרחק שלך? לא, לא, איתי לא דיברו על הפסקת אש. לא, אבל שהבנת שזה מתבשל, מה היה המרחק שלך מהמשימה, מכביש ברות דמשק? אני צריך עוד, אני צריך לעבור עוד איזה 20 קילומטר, אני חושב. כן. משהו כזה. יום לחימה. מה? יום לחימה. יום לחימה, כן, כן. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.